ידבר השם אל משה בהר סיני לאמור. פרשת השבוע, פרשת בהר, אנחנו קוראים על מצוות השמיטה. דבר אל בני ישראל, כי תבואו אל הארץ ושבתה הארץ שבת להשם. לא כתוב ושבתה הארץ. ושבתה הארץ שבת להשם. אומר רש"י, מה זה ושבתה הארץ? ושבתה הארץ שבת להשם. למה הדגשנו פה שבת להשם? אומר רש"י, מה שבת להשם? אף שמיטה להשם. כמו שאתה שומר שבת להשם, כך גם שמיטה להשם. מה הכוונה? מה רש"י רוצה להגיד בזה? הגמרא אומרת במסכת בבא מציעא, דף קו עמוד ב', קו זין עמוד א', הגמרא אומרת שדרך בעלי השדות, שהם לפעמים מובירים את השדה, חורשים אותה כמה שנים, ואחר כך נותנים לה לנוח איזה שנה, או מחליפים לה שלוש שנים חיטה, שנה שעורה, ואחר כך נותנים לה עוד שלוש שנים חיטה, האם נותנים לה קצת מנוחה? באה התורה ואומרת, ושבתה הארץ שבת להשם. תדע לך, מה שאני אומר לך כאן, לשבות, לא בשביל שתרוויח, ולא בשביל שהשדה אצלך מנוחה, שבת להשם, כי אני מצווה. אתה תעשה מצוות, כי יש מישהו שמצווה אותך. לא בגלל שאני אומר לך ואתה תרוויח, את החשבונות האלו תשאיר. זה אל תיוקע עבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. ושבתה הארץ שבת להשם, בלי חשבונות. כמו ששבת להשם. מה זה כמו ששבת להשם? אנחנו אומרים בתפילת מנחה של שבת, יכירו בניך וידעו כי מאיתך היא מנוחתם, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. מה הכוונה? אנחנו שומרים שבת. למה שומרים שבת? שומרים שבת, אחת, זה שישה ימים עובדים. יאללה, תן לי יום אחד בשבוע מנוחה. לא. אם באמת, אתם יודעים, והראיה, אם באמת אדם היה שומר שבת בשביל לנוח, אז כשעם ישראל היו גוזרים עליו איזה גזרת שמד, והיו אומרים להם, תחללו שבת, אז הם היו אומרים, טוב, אוקיי, עכשיו לא מסתדר לנו לשמור שבת, אז זה לא עומד לנו לפי הזה, בדרך כלל טוב לי לשמור שבת, כי זה מנוחה. אבל עכשיו אם אני אשמור שבת, אז יהיה לי ג'ערס, יהיה לי בלגן. אז אומרים, טוב לי עכשיו, אני אחלל שבת. לא. אנחנו אומרים, יכירו בניך וידעו, כי מאיתך היא מנוחתם. אתה ציווית אותנו לנוח. והראיה, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. תראה שכשיש להם איזה גזרה, ואומרים להם, או שתחללו שבת, או שגזרת שמד, ועל מנוחתם יקדישו את שמך, אנחנו לא נחלל שבת. זה מראה שמה שאנחנו שומרים שבת, זה לא בשביל שטוב לנו, ואנחנו רוצים לנוח, אנחנו שומרים שבת כי השם אמר לשמור שבת. כי מי ששומר שבת, אז הוא נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה שמיים וארץ. אנחנו מעידים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשישה ימים, וביום השביעי שבת, ונח, אז גם אנחנו שובתים ממלאכה. והראיה, הנה, ועל מנוחתם יקדישו את שמך. לעשות את המצוות בלי חשבונות. לדעת, אנחנו עושים את המצווה, כי ככה השם ציווה. היה את הסבא משפולי, הסבא משפולי היה לפני בערך 200 שנה, מגדולי תלמידי תלמידיו של הבעל שם טוב. הסבא משפולי היה מסתובב מדי פעם בעיירות והיה מלמד ילדים, היה מלמד נערים. ופעם אחת היו שני נערים יהודים שהסבא משפולי ראה לנכון שהם לא מתאימים ללימודים אצלו. ואז הוא החליט שהוא שולח אותם. שולח מים על פני החוצות, שלח אותם מהלימודים, כאילו זה... יעזיב אותם, לא רוצה שיבוא יותר ללימודים. סבא משפולי, אם הוא הבין ככה, אז כנראה שהם באמת היו מופרעים. היום הם לא היו שורדים את כיתה א'. אבל הם בלי לימודים, וכשאין לימודים, הבור כן בו מים, אבל נחשים עקרבים יש בו. אז הם הלכו והידרדרו, והתחברו לנערים גויים, והתחילו ללסתם את הבריות. ומה שקרה שמהר מאוד נהפכה לאיזה מאפיה כזאת של נערים גויים, והמפקדים שלהם היו שני הנערים האלו היהודים. זה נודע הדבר לסבא המשטרה, ומהר העלילו ואמרו שרק היהודים אשמים בזה, הגויים לא יודעים לגנוב, מה נעשה? זה רק היהודים.
הם אשמים. תפסו אותם, שמו אותם בצוהר, ולא ייתכן שהם מפילים את חיטתם ככה על עוברים ושבים ומלסתמים את הבריות, צריכים לעשות להם סוף. טוב. ביום שבת, בכיכר המרכזית, יתלו אותם, יעבירו אותם מן הארץ. לפני שהם יעבירו אותם מן הארץ, אז בא כומר ואמר להם, יש לכם אפשרות, אם אתם רוצים לזכות לחיי העולם הזה וחיי העולם הבא במרכאות, אז תתנצרו. ואם אתם מתנצרים, אז תדעו לכם, אני מבטל לכם את הגזר דין, ויהיה לכם מפתח כניסה לגן עדן אחרי אריכות ימים ושנים, וגם תקבלו את החיים שלכם במתנה, אתם צעירים. וגם, זה כבר לא אומרים, יהיה מותר לכם להמשיך ללסתם את הבריאות, כי אתם ברגויים, זה כבר. אז הם אמרו לו, ומה אנחנו צריכים לעשות בשביל להתנצר? אז הוא אמר להם, בשביל להתנצר, אז אני אביא לכם צלב גדול, ואתם תרימו את הצלב ותנשקו אותו לפני כולם. אז כולם יראו שאתם כבר עובדי עבודה זרה, ושר עבונך וחטאתך תכופר. אמרו לו, תן לנו לחשוב כמה דקות. טוב, חשבו, באו לכומר, אמרו לו, בסדר, אנחנו מקבלים את ההצעה. קיבלו את ההצעה, הכומר הלך, רוקד שמח מהזה, הביא להם צלב כזה גדול, והם קיבלו את הצלב, היו בריונים, שניהם לקחו את הצלב, הרימו אותו גבוה, ריסקו אותו באדמה, פיררו אותו לפירורים. הכומר התעצבן, לא ידע מה לעשות, אמר, מה תגיד, תהרגו אותם, הם בעיקר צריכים להרוג אותם. אז הוא ברשעות שלו, אמר, תביאו חבית של זפת, תרתיחו את החבית של הזפת, וכשהחבית של הזפת כבר בעבעה, אמר, תכניסו להם את הידיים לבפנים. והכניסו להם את הידיים לבפנים, וכולם רואים, כל הגויים ככה מסתכלים ורואים, ואז אלה היהודים שהיו כבר רחוקים, אז פתאום הם התחילו לשיר, ישמחו במלכותך שומרי שבת וקוראי עונג. סבא משפולי אמר, זה השירה, לא שמעתי כמוה מעולם. פתאום הם שרים, הוא היה נוכח שמה, ופתאום הוא שומע, ישמחו במלכותך שומרי שבת. ותראה מה זה, איזה שמירת שבת, זה יהודים שעזבו את השבת, הלכו ללסתם את הבריות, אבל כשמגיע הרגע הזה מדהים, והמנחתם יקדישו את שמך, אז הם מוכנים למסור את נפשם על קידוש השם. זה מראה, שמירת שבת ומצוות שאדם עושה, אתה עושה את זה בשביל שהשם ציווה, מה שבת להשם אף שמיטה להשם. הירושלמי בפרק אלו מציאות מספר, היה חכם אחד, רבי שמואל בן סוסריטוס, ככה קראו לו, או רבי שמעון בן סוסריטוס, חכם, אמורה אחד. אומר הירושלמי, האמורה הזה היה הולך בדרך. הלך בדרך ופתאום מצא ארגז של מלא תכשיטים. תכשיטים של המלכה כנראה. לקח את זה איתו לבית. הוא בבית שומע פתאום כרוז. כרוז מטעם המלכה. עבד למלכה ארגז תכשיטים. כל המוצא ויחזיר את הארגז תוך 30 יום יבוא על שכרו. אבל אם אחרי 30 יום יימצא הארגז ברשותו והוא לא יחזיר, אוי לו ואוי לנפשו. יתלו אותו, יענישו אותו. הוא שמר את הארגז אצלו בבית, לא הלך ולא כלום. ומדי שבוע עובר כרוז. ביום ה-30 עבר עוד פעם כרוז. מי שמצא ארגז של תכשיטים של המלכה, יש לו עוד הזדמנות היום האחרון. יביא למלכה, יקבל לו השכר. אם לא, אוי ואבוי לו. שבר את זה אצלו. אחרי כמה ימים, 32, ביום ה-33, הלך למלכה עם הארגז תכשיטים, אני רוצה לדבר עם המלכה. נכנס, אומר לה, גברת המלכה, בבקשה, הנה התכשיטים. אז היא אומרת לו, אולי אתה הגעת עכשיו ממדינת הים, אתה מחוץ לארץ? אמר לו, לא, אני הייתי פה בארץ, במדינה הייתי. אז אולי אתה לא שמעת, אתה יש לך את הליקוי שמיעה? לא, אני דווקא שמעתי מצוין. שמעת כרוז? כן. אז אולי לא שמעת מה הכרוז אמר? לא, אני שמעתי מה הכרוז אמר. נו, ולא שמעת שהוא אמר שמי שלא יביא, אז הוא יקבל. אמר לה, אני רציתי להראות לך שאני מחזיר לא בגלל הכרוז, ולא בגלל פרס. אני רוצה להחזיר כי השם ציווה אותי להחזיר. רציתי לקדש את שם השם. ואז אמרה, ברוך השם אלוהי היהודים. קידש את שמו של הקדוש ברוך הוא. זה חכם, חכמי ישראל לימדו אותנו.
שאת המצוות אנחנו עושים כי השם מצווה. יכל להחזיר בתוך 30 יום, קבל פרס. לא בשביל זה אני מחזיר. אני בדווקא יחכה ולא יחכה. זה מה שבת להשם, השמיטה להשם. והתורה מבטיחה, וציוויתי את ברכתי לכם בשנה השישית, ועשת את התבואה לשלוש השנים. אפשר להסביר. וציוויתי, זה מלשון צוותא. צוות, מה זה צוות? צוות זה שכולם בצוותא, ביחד. אגודים ביחד, יעשו כולם אגודה אחת. המשנה אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה, אלא השלום. תדע לך, הקדוש ברוך הוא לא מצא כלי מחזיק ברכה, רק השלום. כשיש שלום, אז יש ברכה, ברכה שורה. כשאין שלום, השם ישמור. הכל עובר. זה כמו שאתה תנסה למלות מים במסננת. הכל בורח. יכולה להיות מסננת בגודל של חבית. אבל יש חורים למטה, כל המים יורדים, כל המים יוצאים. יכול להיות בן אדם שמרוויח ומסתכר ומתפרנס, והוא לא יודע, לאיפה הכסף בורח? הידיים שלי ככה, הם לא ככה. חביבי, אין לך שלום. כשאין שלום, אז אין ברכה. יכול להיכנס כסף, וכבול עוקח פולטו, ייכנס ויצא. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. המדרש אומר, דורו של אחאב היו עבודה עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא העריך להם. משך, עשה להם אשראי ארוך. למה? כי הם היו מחוברים. לא היה ביניהם שנאה ולשון הרע, היו ככה בצוותא, ביחד. אז הקדוש ברוך הוא העריך להם. על זה רומז הפסוק, וציוויתי, כשיש צוותא, כולם בצוותא, אז את ברכתי לכם, יהיה לכם ברכה. כשיש צוות, כשכולם ביחד, יש ברכה. לא לחינם אנחנו אומרים את הברכה האחרונה של 18, שים שלום, טובה וברכה. קודם שים שלום. השלום זה הצלחת. אחר כך טובה וברכה. זה יהיה פה. אבל בלי שיש צלחת, אתה לא אוכל קוסקוס בלי צלחת. איפה תשים את המרק? בידיים אתם ככה. שורף, זה חם, זה שורף. זה וציוויתי את ברכתי לכם. קודם כל, שיהיה שלום. וזה נוגע לכלל ישראל במשהו הרחוק יותר, אבל גם כל אחד בארבע עמות שלו. בארבע עמות שלו, כשבן אדם יודע להשתדל, פעמים הוא צריך לוותר, תדע לך, מוויתור אף פעם לא מפסידים. אומרים שהחפץ חיים אמר, כל ימיי ויתרתי ואף פעם לא הפסדתי. מוויתורים לא מפסידים. אני זוכר את זה, אבא שלי תמיד היה אומר לנו את זה בתור ילדים, שככה רבים, אחד עם השני, זה רוצה את המשחק הזה, זה. אני אומר, מי מוותר? מי שמוותר אף פעם לא מפסיד, מי שמוותר מרוויח. נראה לך שאתה מפסיד. אתה חושב אם אתה מפסיד. לא מפסידים, מוויתורים לא מפסידים. יש ויתורים כואבים, אבל בטווח הרחוק אתה רואה, בסופו של דבר, מי שוויתר הוא היה הגדול, הוא המנצח. ויש עוד פסוק אחד, כתוב, בשנת היובל הזאת תשוב איש אל אחוזתו. כתוב, ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו תשובו. מה זה ושבתם איש אל אחוזתו ואיש אל משפחתו? למה עד היום איפה הוא היה? מה הוא היה בנפאל? היה בהודו? מה זה היה ושבתם איש אל אחוזתו? אני מבין. כאן מדובר, אדם שמכר שדה אחוזה, היה לו שדה ולא היה לו כסף, היה צריך קצת כסף, מזומנים, אבל מה אני צריך את השדה? למכור אותה, תמורת השדה יקבל כסף. טוב, אז התורה אומרת, הארץ לא תימכר לצמיתות, כי לי כל הארץ, זה שלי. ולכן, בעד שנת היובל עושים מכירה. כשמגיע שנת היובל, השדה חוזרת, ושבתם איש אל אחוזתו, ואיש אל משפחתו תשובו. אז השדה חוזרת אליך, אתה חוזר לשדה. טוב, אז ושבתם איש אל אחוזתו, אני מבין. אבל מה זה איש אל משפחתו? אני חוזר לשדה. מה, השדה היא המשפחה שלי? ואיש אל משפחתו תשובו, למה? יש פה דבר גדול. כתוב, רבים יחלו פני נדיב. וכתוב, אוהבי רש, שנאו. ואוהבי עשיר רבים. כל אחד שיש לו עשיר, כל אחד מנסה למצוא קשר. כן, אומר, אתה תהיה הכי עצבני, תעבור ליד העשיר או ליד הבנה, תמתח את השפתיים שלך ככה, תחזיק אותם עם מטבע כביסה לאוזן בשביל שנראה שאתה צוחק. אסור להחליף לעשירים. אסור להחליף לרשעים. לעשירים. אולי.
למה? אולי איזו טובה תנאה ממנו, יסדר איזה משהו, כן. אבל רש, בן אדם שהוא עני, מה יש לי, מה ייתן לך או יוסיף לך? אפילו שהוא קרוב שלו, הוא אח שלו. לא, אבל אני אגיד שהוא, אני אח של הדלפון הזה, עזוב, לא צריך, לא. כתוב, אתם יודעים, כתוב, זה דבר יפה. שימו לב, אותיות צדקה. באותיות צדקה יש צמד חמד של אותיות שהם אחים. צדיק וקוף הם צמודים אחד לשני. בסדר של א' ב', צדיק, ומיד אחר זה קוף. ד' וה' הם צמודים. אבל יש באמצע ד', ד' זה דלות. בא צדיק ורואה שיש יש דלות, הוא אומר לקוף, אני לא אח שלך. צדקה נהיה צדקה, הדלת התרחקה מההי, הצדיק התרחק מהקוף. למה? יש באמצע דלת, דלת זה דלות. אני, אתה אני, הצדיק לא יהיה ליד הקוף, הדלת לא תהיה, לא תהיה ליד ההי. הוא דל. הקוף קרוב להי. זה צדקה, הם לא קרובים. אבל, האם היה איזה עני דלפון, ופתאום זכה בלוטו? פתאום. כל אלה שפעם, בני דודים השלישים והרבעים, בני שלישים ובני רבעים, פתאום צלצלים אליו, מזל טוב. מה, אתה לא זוכר? אני הבן דוד השני של סבתא השלישית שלך, אתה לא זוכר אותי? ככה זה, איך אומרים? ויסגב אביון מעוני, ויסן קצון משפחות. ויסגב אביון מעוני, אם הקדוש ברוך הוא מוריד, מעלה את הבן אדם, פתאום ויסן קצון משפחות, המשפחה שלו פתאום גדלה, גדלה, איזה... בשנת היובל, כל הזמן שבן אדם מכר את השדה, אז הוא היה עני דלפון. אבל בשנת היובל, ושבתם משל אחוזתו, אז ואי של משפחתו תשובו. פתאום איזה אני מכר, אני בן דוד שלך, אני נכד שלך, אני זה, ואי של משפחתו תשובו, ככה זה. אבל התורה אומרת לנו, שגם כשבן אדם הוא ככה נמצא, וכי ימוך אחיך ומת הידוע עמך, והחזקת בו, אתה תחזיק אותו, אתה אל תיתן לו למוך, אל תיתן לו ליפול, אתה תתפוס אותו. אז... בעזרת השם נזכה לראות השנים והשמיטין והיובלות מדאורייתא שמתקיימים בזמן הזה בביאת המשיח במהרה בימינו אמן. אמן. כמו שאמר הקשה אומר, צה"ל הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לבחר כל המטרה המצוות שנאמר, אדוני חוקק שלמה על צדקו, דין תורה ויאדיר.